כביש עוקף קריות, אחד הפרויקטים הגדולים של מעצה חדשה באזור הצפון, אם לא בכל הארץ, נמצא בעיצומו. כל מי שעובר בכביש ההסתדרות בוודאי שם לב לגשרים הענקיים שמוקמים מעל הצמתים הגדולים ויעבו חלק מכביש מהיר באורך של 14 קילומטרים שאמור לשים סוף לבעיית הפקקים באזור המפרץ. הפרויקט נמצא בעצם בעיצומו כשהסיום הצפוי הוא פחות משנה מהיום של החלק הדרומי ופחות משנה וחצי מהיום לכל שאר הפרויקט. ממצב שבו הנסיעה בשעות העומס היא כ-40 דקות, מצב שבשבע דקות אתה עובר מצד לצד, אתה יוצא מאקו, תוסיף את מנהרות הכרמל עוד איזה 3-4 דקות, אתה יכול להגיע מאקו לחוף הים בחיפה בערך ברבע שעה. תושבים שירצו להגיע מאזור אקו ועד אזור תל אביב יצטרכו בעצם לעבור רמזור אחד או שניים. כביש עוקף קריות שיכלול שלושה נתיבים לכל כיוון, יחל בכביש 22 באזור הטכני, יעבור מעל צומת וולקן, צומת קירת עטה, כביש ביאליק, ימשיך בצמוד לגבעת הרקפות ויסתיים בצומת נעמד, כלומר הקוד הרום. אגב, בצמוד לשכונת הרקפות, הכביש ישוקע כדי למנוע הפרעה לתושבים. מע"צ, החברה למוטרד דרכים, החליטה לשקע אותו עוד יותר מהתכנון המקורי שלו, ובנוסף אמורים לי, מלבד השיקוע, אמורים לבנות שם קירות אקוסטיים לטובת גבעת הרקפות. בניגוד למה שתוכנן במקור, כביש עוקף קריות לא יהיה כביש אגרה. בעלות של 2 מיליארד שקלים, העבודות האלה כללו גם התחשבות בסביבה. הפרויקט הזה כולל פינוי קרקע רעילה שהייתה מונחת פה במשך עשרות שנים באזור חוצות המפרץ, דאגה לסביבה, סקרי טבע, בעלי חיים, ללא ספק שהכביש יתחיל לעבוד ונהגים יוכלו לנסוע במהירות של כ-100 קמ"ש בין חיפה לבין הקריות ואקו, רמת הזיהום תרד באופן מאוד משמעותי. אז בעוד שנה וחצי אזור המפרץ יראה אחרת לגמרי, ובחברה הלאומית לדרכים מבטיחים לנו חוויית נהיגה שונה לחלוטין ממה שהכרנו עד עכשיו.